אוניברסיטת בר אילן מעניקה תואר דוקטור לשם כבוד לגברת רעיה שטראוס בן דרור על פעילותה רבת השנים לקידום הכלכלה והחברה בישראל ועל היותה חלוצה בעולם הפילנטרופיה הישראלי. תרומתה לפעילות הפקולטה לרפואה בגליל מסייעת לשיפור שירותי הבריאות בצפון הארץ ומקדמת את נגישותם לתושבים. בגליל המערבי הוריי בחרו לעלות ארצה כציונים והקימו את ביתם ואת מפעלם, והיום אני החלטתי שאני צריכה להמשיך את הדרך, את הערכים האלה של הציונות, של הגליל המערבי, אבל המלאכה לא הושלמה. הדור שלי והדור אחריי חייב להמשיך לעבוד ולבנות לעומק, כי המצוינות זה הציונות החדשה. החזון שלי לכל האזור של כל הגליל, שאנחנו נהיה הסיירת בכל התחומים. למטרה הזו אני שואפת, ולשם כך אני משקיעה את כולי.